פתיחת עונה מושלמת לקבוצת אנשים של אסה באר שבע, שמוליכה את הליגה הלאומית, הליגה השנייה בכדור אף, עם 6 ניצחונות רצופים בדרך אולי לליגת העל. השאלה הגדולה, כן, השאלה הגדולה, אגב, אם הם רוצים בכלל לעלות ליגה, ואנחנו רוצים לעסוק בסוגיה הזאת, כיוון שעוד קצת יותר משעתיים מצפה משחק עונה לבנות של אסה באר שבע, בחוץ נגד קוף תל אביב, עוד קבוצה מושלמת ערב המחזור, ואנחנו רוצים להגיד שלום וערב טוב ושבת שלום למאמן הקבוצה, מריאנו סרגוסטי, אהלן. ערב טוב לכולם. שבת שלום. שבת שלום. קודם כל, תספר לנו, אם אתם באמת תעלו ליגה בסוף העונה, האם זה יקרה? האם תעלו ליגה גם בפועל? האמת, זה כל כך קשה לענות על השאלה הזאת, כי תלוי בהרבה פרמטרים. לעלות לליגה תל בלי עזרה של שחקניות מקצועניות, זה מאוד קשה, כי אתה פוגש שם קבוצות שיש להם 2 או 3 זרות, והפערים הם די משמעותיים. אתה יכול לעלות בשביל הכיף, ליהנות מזה, אבל בסופו של דבר, שתגיע תכלס למשחקים, ולא תצליח להתמודד מולם, אני לא יודע אם החוויה תהיה כל כך חיובית. במידה אבל ותעלו ליגה, מריאנו, לא ייתנו לכם כסף לחיזוק, לא יגדילו לכם קצת את התקציב, גם מרכז הספורט, אולי עיריית באר שבע אפילו. למה? מה, ויקו היום הוא יושב ראש אסה, מה? נכון. אז אתה עולה בויקו, אני אדבר איתו, הוא חבר כמו אח. האמת, באמת, אני לא יודע לענות לך על השאלה הזאת, בוא לא לשכוח שבאסה, קודם כל, המטרה היא לספק תשובה או צרכים לסטודנטים. זה שאנחנו מתחרים בליגות השונות, אני מדבר על כל ענפי הספורט, ולפעמים יש הצלחות כאלה או אחרים, זה לא בהכרח על מנת לעלות לליגת העל ולהתחיל להוציא כספים. כדי להיות בליגת העל ולפחות בכדורעף, סביר להניח שבכל ענף אחר, צריך לא מעט כסף. ולא בטוח שיש את הכסף הזה, אבל בסופו של דבר אני לא צריך לענות על השאלות האלה, אני בעיקר מאמן צנוע, אני מנסה לתת את המקסימום להבנות שאני מאמן. לא, בינתיים אתם עושים עבודה מצוינת, אין מה לדבר. תגיד מריאנו, מהסגל של הבנות, כמה באמת הם באר שבעיות אסליות מה שנקרא, וכמה הם סטודנטיות שבאו ללמוד באוניברסיטה? הייתי אומר לך 50%, 50%. בעיקרון יש, כן, יש חלק מהבנות שהם או מבאר שבע או מאזור, יש לנו אחד מהקיבוצים באזור ואחד מהמושבים באזור, ולפי דעתי זה מספר די נחמד. ברור שהיינו רוצים לראות עוד, אבל כדי שזה יקרה, אתה יודע, צריך להתחיל מלמטה. נכון. וזה מה שאנחנו מנסים לעשות. מריאנו, אני רוצה לשאול אותך על הפרויקט של זלינגר שנחשפנו אליו ככה בשנים האחרונות, אותו פרויקט שהייתה מטרה לעלות לאולימפיאדה, כן נכשל, לא נכשל, היו הרבה מאוד דברים סביב הנושא הזה. עד כמה אריה זלינגר גם מעורב בכל מה שקורה בדרום? עד כמה הוא מעורב בכל מה שקורה בבאר שבע? עד כמה איגוד הכדורעף מעורב בכל מה שקורה כאן? אוקיי, האמת, אני לא בטוח שאיגוד הכדורעף מעורב בעיקר בליגות הנמוכות, נקרא להם. זאת אומרת, משהו לא ליגת העל. ליגה שנייה זה לא ליגה נמוכה, מה? לא, אבל זה לא ליגת העל. בעיקר, לא נראה לי שסלינגר בכלל יודע מה קורה בכלל בכדורעף בדרום, ואולי אם היינו בליגת העל, אז כן, היו העיניים אלינו, אבל כרגע לא נראה לי שיש משהו. זה קצת עצוב שלא מתעניינים, כי אתה יודע, בכל זאת, גם הסטודנטיות וגם השחקניות הבאר שבעיות יכולות לבוא מכאן כישרונות לא מעטים בכלל, וחבל שלא. נכון מאוד. תשמע, בשנים האחרונות, מה שעשינו פה בבאר שבע, במיוחד עם רועי נתיב, שהוא אימן. אני יודע, היה פרויקט של הבנות 15, נכון, בבתי הספר, בתיכונים. 3 בנות הגיעו לפנימיה של וינגייט. זאת אומרת, לא נראה לי שזה מספר שאפשר לשכוח. לא. אם אנחנו שולחים 3 צעירות בגיל 15-16, ואחרי שגומרות את הפנימיה בזמן הצבא יכלו להשתלב אצלנו, זה כבר הישג גדול. אז אני רוצה להגיד משהו למאזינים. אני בעד הפרויקט של מריאנו,
באסה באר שבע, שהוא בא מהלב, אני שומע אותו ואני מאמין, ואני גם יודע מביקו על, על העבודה היפה שעושים ומיודית, ואני נגד הפרויקטים של היחסי ציבור והכסף הגדול ברור, של זלינגר. זה ברור, אין ספק, הפרויקטים של היחסי ציבור. אני בעד אסה באר שבע, ואני בעד הפרויקט של אנחנו מריאנו. אנחנו גם בעד אסה באר שבע, שאולי תהיה בליגת העל, הייתה כבר לפני כמה שנים בליגת העל. ואם לא סופרים את הבאר שבעים, אז אנחנו נדאג שיספרו אותו. תספר לנו קצת על המשחק בעוד קצת יותר משעתיים, קוף קוף תל אביב. זה משחק העונה שלכם? זה המשחק שאתם מכוונים אליו שהוא ישפיע על המשך העונה? לא יודע אם ישפיע, כי אנחנו עושה הכל בסיבוב הראשון, עוד לא עלינו לפלייאוף העליון. לגבי שנה שעברה, לדוגמה, נגד אותה קבוצה, הפסדנו פעמיים במשך הליגה, אבל הייתה לנו את הנקמה הכי מתוקה, קרה בגמר גביע, באדר יוסף, מול 500 אנשים, והצלחנו לנצח אותם, וזה היה אושר גדול. לגבי מוצאי שבת, כאילו לעכשיו, לעוד כמה זמן, אנחנו מגיעים עם שתי בנות מהשישייה בפציעה חלקית, אני לא יודע מה יהיה, אבל כרגיל, אנחנו צנועים, אנחנו באים כל משחק על מנת לתת פייט וליהנות מכל רגע. אני מאמין שאפשר לעשות תוצאה טובה, ואם לא, זה לא סוף הדרך, אנחנו רק מתחילים. יש לנו הרבה משחקים לפנינו, ואני מאמין בקבוצה, אני מאמין בקבוצה הזאת, אנחנו עושים עבודה שקטה, לא הרבה שומעים על העבודה שלנו, אנחנו צעד אחרי צעד, ואני מקווה שנוכל לסיים את העונה עוד יותר גבוה ממה שסיימנו שנה שעברה. אנחנו נאחל לכם הרבה הצלחה. הצלחה גדולה, מקרה, גדולה, מכל הלב. מאמן עשה באר שבע בכדורעף נשים, מריאנו סרגוסטי, תודה רבה לך. בבקשה, שבוע טוב לכולם. שבוע טוב.